כותב מרן בשולחן ערוך, אלה שעונים לתורה, השתדלו לברך בקול רם, ולאו הכי צריך לדעת, שחייב כל אדם, אתה עמד בר מצווה אליי, צריך לדעת, שאתה עולה לתורה, חייב לברך בקול רם. מי שעולה לתורה ולא מברך בקול רם, כותב המשנה ברורה, הוא נקרא גזלן. למה? הוא גוזל את הציבור מעניית המן. הוא גוזל אותם עם ברכות השם הבורך. ויש כאלו אנשים שיש להם אולי אימת ציבור, פחדים מהציבור, ברכים שקט, ברוך את השם. זה טעות. מי שמברך ככה, אנחנו היה לנו פעם עניין, היינו עושים עניין שלנו בשחרית, איזה בתקצת של ברסלב. הם לא היו פעמים שם השחרית, אבל עשינו שם מניין. ואני הייתי אחראי על המניין, ומעלה את העולים לתורה. והעליתי פעם בזה מישהו אחד, מה זה ברך בשקט? בקושי שומעים אותו. אמרתי לו, בחילה, בכל רב, לא, הוא ברך בשקט. מאז לא עלינו אותו. למה? אסור לעלות. מי שמברך בשקט, אסור לעלות אותו לספר תורה. הוא גוזל את הציבור, כך אומר המשנה ברורה. הוא אומר ממש, מילים חריפות כותב עליו. הוא אומר, נקרא גזלן, גוזל את הציבור מעניית המן. אם אין, אם אין לפחות אלה הקרובים שמעו אותו, אז אין, אפשר את המן אחר. לכן צריך לשים לב, מי שעולה לתורה, שיברך בכל רב. איך המרן אמר? איזה הוא גיבור הכובש את ישראל. לפעמים צריך לכבוש גם את היצר הטוב. היצר הטוב, נותן לו אימת ציבור, הוא פחד. תכבוש אותו. תדבר על עצמך, ואז כנאמר, ותלך בכל רב.